שרון שרי, גם ג'וש כהן עולה לתוך הרחבה. כדור חופשי לזכותה של מכבי חיפה עמוק בתוך תוספת הזמן. פרץ בין הקורות, חומה רחבה מאוד של מכבי תל אביב. אם שרי עובר את החומה זה גול. אנחנו בתוך 6 דקות תוספת זמן. הנה השריקה של בר נתן תגיע בכל שנייה. שרי ליד הכדור. שרון שרי ידיים על המותניים. שרי מסובב! קש! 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 מכבי חיפה מאזנת לאחת אחת! גול של אליפות, חברים! גול של אליפות! של שרון שרי! מכבי חיפה מאזנת לאחת אחת בתוספת הזמן. כדור חופשי מושלם של 10 בירוק לבן. יכול מאוד להיות שזה באמת שער של אליפות. זה שער של אליפות, פלטקה. הוא לא היה במשחק שרי, אבל זה שרי. איזו בעיטה, דניאל פרץ לא יכול לגעת בכדור. גול אדיר, זה גול של אליפות. תשמע את הקהל הירוק. 3,000 ירוקים לבנים לא יודעים את נפשם מרוב אושר. שרון שרי מהבולטים שנחתו בארץ הקודש. רגל שמאל, צד שמאל, ביצוע מלוטש של אחד השחקנים הכי מוכשרים שנחתו כאן. איזה ביצוע ביום לא טוב שלו. כדור חופשי מושלם. שרון שרי עם השביעי של העונה בליגה. עכשיו אנחנו נשתוק וניתן לכם לשמוע. אבל זה כוח של קבוצה. 3,000 ירוקים לבנים. זה הכוח של הקבוצה. פלטקה, משחק חלש שלא נרצה לזכור, אבל גם במשחק הזה אתה לא מפסיד ואתה עושה נקודה שמביאה אליפות.